ישנו ספר שנקרא פרחי שושנה. פרחי שושנה כתב את זה רב אברום אדלר. הוא היה אצל החופץ חיים בפרשת משפוטים, ושאל אותו החופץ חיים שאלה, אני רוצה להעצים את השאלה בשפה שלנו. מה קורה, הוא אומר, אם מציעים לך הצעה, יש לך ילדים לחתן, יש לך בת מסוינת, ואתה רוצה לחתן את הבת שלך, מחפשים, מציעים לך בחור, שמשון, בחור נפלא, בחור לומד בישיבה, פצצה, באמת מתמיד עצום, בחור נפלא. נו, מה המשפחה? הוא אומר, תשמע, האמא, משהו מיוחד, צדיקה ברמות על. מה אבא? אבא, דו. לא מי יודע מה. מה הסיפור? מה את אומרת? לא מי יודע מה? עצמה, נפל. מה קרה? הוא עבד באיזה משרד והכיר שם איזה גויה אחת, והוא עזב את אשתו והלך לגור עם הגויה. הלך לגור עם הגויה. מי זאת הגויה הזאת? אומר, גויה אחת מיפו. מיפו, גויה, וזהו. הלך לגור איתה ביפו, גר שם 5 שנים, ונולדו לו 4 גמדים ביפו. אחד מוסטפה, אחד פרוק, אחד סיסי ואחד סמחי. בקיצור, 4 גמדים יש ביפו. אחרי 5 שנים, שהוא חי שם ביפו, אמר, מה? שם ירחם. אני, יהודי, הולך לגור עם גויה, איך נפלתי, השם ירחם, עשה תשובה, חזר בתשובה שלמה, אשתו הסכימה לסלוח לו, הוא חזר הביתה, תשמע, יש לו חור שחור, 5 שנים מהחיים שלו גר ביפו, אבל המשפחה, חבל על הזמן. אמא צדיקה, מה זה בן פורת יוסף? הבנים, פרחים, תשמע, זה משהו שלא יאמן. תגיד, אתה מוכן לקחת את הבן הזה לבת שלך? שאלתו החופץ חיים, נו, מה אתה אומר? סגור, אה? סגור. הנה, הרב פה אומר שסגור, הוא לא לוקח אותו. ברוך השם. פיין. עד כאן, אחד, יש עוד מישהו פה שזה, או שיש איזו אופציה שמישהו מתחתן איתו פה? וואו, מה? אף אחד לא מוכן להתחתן איתו? הבחור בחור טוב. למה לא? הנה, אחד אומר למה לא. הרב, אולי תיפגשו ביניכם? אתה לא מתחתן, אתה מחתן עם הבחור, מה אכפת לך מחותן? מחותנים זה כמו אתרוג, אומרים רבותינו, אתה יודע למה? 7 ימים אתה שם אותם בתוך פשטן, ואחרי זה אתה שם אותם בגניזה, מה? 7 ימים אתה רוקד, אחרי זה מה אכפת לך ממנו, מה העסק שלך? טוב, רבותיי, אומר פה הרב, אומר לא, עזוב, לא רוצה. אומר פה, מה אכפת לך, למה לא, עשה תשובה. טוב, אומר לה חופץ חיים, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. בחור טוב אחד, קוראים לו יעקב, היה ברוך השם איש מצליח, היה לו עסקים טובים, ברוך השם. ויום אחד, הגלגל הסתובב קצת, מה לעשות? קורה לפעמים בביזנס, אתם יודעים, יש עכשיו מטבעות, קוראים לזה ביטקוין או משהו כזה. כזה גם ככל הזמן רוקד, מ-11,000, זה שאחד אמר לי השבוע, הפסיד $300,000. הפסיד בבת אחת, ביום אחד הפסיד $300,000. אמרתם, תאר לעצמי שהרווחת 1,000,000, לא באת אליי. רק שהפסיד 300, הוא בא. אמרת, בסדר, בעזרת השם שאחזור בחזרה, תעדכן אותי גם. בקיצור, הבן אדם עשה עסקה, הסתובב במזל, הפסיד. נו, הפסיד מה? הוא חושב שאוטוטוט הוא יעשה כמה, מה שנקרא, יעשה עוד סיבוב אחד, ילך לו. בן אדם בדרך כלל, הוא אומר, יעשה עוד איזה סיבוב. יופי, בראבו. הוא בא בבית הכנסת, הוא התפלל בבית הכנסת של פיינל מנשן שם, אנשים טובים. משה, יש לך אולי 30,000 שקל? הוא אומר, בבקשה, הוציא צ'ק 30,000 שקל. בבקשה, נותן לו 30. מפקיד בבנק, מקבל עוד אשראי. דוד, יש לך אולי איזה 20,000-30,000 לאיזה שבוע, שבועיים? שלך, אדון יעקב. בבקשה, צ'ק, בבקשה, 30. חזקל, 50,000 אני צריך. בבקשה, דוד, בשבילך? 50,000. בא אחרי זה לגבי, אומר, שמעתי, יש לכם גמח? הוא אומר, כן, אתה תורם כל יום כיפר, אתה נותן 10,000 שקל לגמח. הוא אומר, עכשיו אני צריך כסף, הבנק קצת חנק אותי, אני צריך כמה לראות. כמה יש לכם נזיל? הוא אומר, נזיל, יש 180,000. הוא אומר, אתה יכול לתת לי זה לשבוע? הוא אומר, לא, לא את כל ה-180, אני צריך 30 במסתובב, אבל 150. הוא אומר, בבקשה, חותב, חכים הגזבר, אז זה יאללה, 150. ככה לקח מכל המתפללים בן פורת יוסף, גירד מכולם 1,000,000 שקל, ועשה, איך קוראים את זה? פשיטת רגל. כל הבית הכנסת עבר הקיצה. כולם, הקיצה קוראים לזה, נכון? יופי.
אז היות וזה בית הכנסת, אי אפשר לעשות תספורת. בדרך כלל, היום עושים תספורת. עשית שטינק במיליון, אתה משלם שקל ויוצא, עושים לך חלקה, קוראים לזה. אתה משלם שקל והולך הביתה. בקיצור, חייב לכל בית הכנסת כסף, הוא חשב, יעשה, לא הולך, לא מצליח. מרים את הרגליים שלו, הולך לעיר אחרת. למה? לא נעים לו, בא לבית הכנסת, גנב. זה הלך לעיר אחרת, לגור, גמרנו, שכח מזה. כולם אומרים, פוגשים אותו, נו מה? אומר, רת השם, רק הגלגל יסתובב, ואני אחזיר לכולם. כבר חולפים כמה שנים, והגלגל מסתובב, אבל ברוך השם, לאט לאט, הבן אדם לאט לאט עלה, לא נהיה מיליונר, אבל ברוך השם, כבר לא חי מהיד לפה, ברוך השם. הגלגל מסתובב לו, פיין. בקהילה הזאת, איפה שהוא מתפלל, קיבל שם טוב, בהתחלה הוא לא נתן גרוש, אבל השתפר, מוכרים עליות, 10 פעמים חי, הוא מיד אומר, פעם אחת מת, מה זה 10 פעמים חי? על המקום, הוא נותן 440, הוא לא מחכה 10 פעמים, הוא ישר נותן, מוח השם, נפלא, נותן, ופעם עשו מקבית למסגלים, עליי, הוא אומר, כמה כוח סוס, כמה, 5 כוח, עליי, כמה עולה, 20,000, 10 תשלומים, כך כרטיס אשראי, הולך, קיבל שם של טייקון שכונתי, נותן כסף, קיבל שם, פיין, מוח השם, יש לו מוח השם בן טוב, יש לו בן טוב לחתן, סייעתא דשמיא, מבררים עליו, יש לו בן טוב, בא השטחן, אומר לאבא של הבחורה, אומר, שמע, אני רוצה להציע לך שידוך בחור טוב, אבל שמע, יש לו קצת בעיה. מה קרה? אומר, תשמע, לפני שנים הוא עשה קיצה. הוא נשאר חייב להרבה אנשים כסף. הוא אומר, מה אני, מה אכפת לי? עכשיו הוא משלם, הוא אומר, אכפת לי הקיצות, שיעבוד בדבורים, מה זה עסק שלי? עכשיו הוא משלם, לא? אתה תסכים להשתדך איתו או לא? שאל אותו החופץ חיים. לא. אה? אתה לא מסכים. זאת אומרת, עם גויה ביפו כן. הקיצה לא. נו, בראבו. מה איתך הרב הראשי פה? נבלה וטריפה. השניהם אתה לא מתחתן. נבלה וטריפה. אז שהילדים יישארו רווקים. לא, לא. התחתנו בעזרת השם. בעזרת השם. טוב, שואל החופץ חיים, עם מי אתה מתחתן? עם מי אתה מתחתן, שואל החופץ חיים? עם זה שהיה נשוי לגויה, או זה שגנב כסף? אה? וואו, מה? עם הגונב כסף בוודאי. עם הגונב כסף בוודאי שכן או בוודאי שלא? אם יש זה הברירה, אז עם הגונב כסף. גונב כסף, אוקיי. למה? ככה אומר לי ליבי. אבל הלב שלך הוא מדבר דברים בהיגיון, למה? נראה אם אני אדבר כמו רב. לא, זה בגלל שכולם גנבים. לא ככה. כל אחד עושה עקיצה. לא ב2 מיליון, הקיצה. נכון? הוא עשה את זה בגדול. אחד גונב רק גרעינים. גרעינים? הלו, אתה יכול לשקול עם 100 גרם פיסטוק, ועתיים אוכל 400 גרם קשיו. מה? זה לא גנב? הוא לא עשה הקיצה בגדול, עשה הקיצה בקטן. כל אחד בהקיצות שלו, בראבו. אחד נכנס לגן חיות, ברוך השם, ושם מגיל 12 משלמים כרטיס מלא, ואחד רואה שם, אחד עם זקן עד פה. ומה זה? הוא אומר, הוא בן 12. בן 12 עם זקן, את פה? אומר, כן. את פה. הוא אומר, אף פעם לא ראיתי את ב-12. הוא אומר, לא ראית, הוא הראשון. כן, הוא ב-12. איך יכול להיות? בשכל הוא בן 12, בזקן הוא בן 17. יש לו תשובות, גנב או לא גנב? גנב, בכל דבר בעניין. נו, חסר אנשים שהם גנבים, ברוך השם. נו, אז עם גנב, אתה מוכן להתחתן. ועם אחד שהיה נשוי עם גוי, אתה לא מוכן להתחתן. אמר החופץ חיים לרב אברום אדלר, תראה מה אומרת לנו תורתנו הקדושה. אדם שגנב כסף, גנב כסף, וצריך להחזיר את הכסף, מתירה התורה לאדון להשיא אותו לשפחה כנענית. גויה! להשיא אותו בשפחה כנענית. אם האדם היה עושה את זה בלי שהאדון נותן לו שפחה כנענית, היה לוקח שפחה כנענית, היה עובר בלב של לא תהיה קדשה, עובר עליו בתורה, אומר הקדוש ברוך הוא לא תתחתן בם, לא תהיה קדשה, עם כל זה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מתיר לך, מתיר לך להתחתן עם אחת כזאת, להעמיד ולדות לבעל הבית, רק שתחזיר את הגניבה. להראות לך עד כמה נושא הגניבה חמור, עד כמה הנושא הגניבה כל כך משולל אצלנו היגיון. אנחנו מחליקים את זה. מחליקים את הדבר הזה.
בואו ראה, אומרת הגמרא, על מה נחתם גזר דינם של דור המבול? על מה נחתם גזר דינם? על גזל. מה חתו? בארייס. חתו. אבל על מה נחתם? הוא מלא הארץ חמס מפניהם. חמס על גזל, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין קופחת. אומר רבי יוחנן, בואו ראה כמה גדול קולחה של חמס, שהרי דור המבול עברו את הכל, ולא נחסם גזר דינם אשר פשטו ידיהם בגזל. שנאמר כי מלא הארץ חמס מפניהם, ללמד אותך כמה אנחנו צריכים להיזהר בממון של הזולת.